שלחתי הודעה למאמנת שלי, למאמנת, אני אקרא לה מנטורית כבר, באמת, כאילו ברמה של אני שרופה עליה ברמות קשות, כי היא נראה לי הבן אדם היחיד שהצליח לפצח, גם מבחינה בריאותית, גם מבחינה פיזית, אני לא יודעת איך להסביר את זה, איך להגדיר את זה. כל פעם שאני אצלה, אני מגלה נס חדש אצלי. אני מההיריון הראשון שלי, מההיריון האחרון שלי, יש לי סוג של, בהתחלה אמרו לי, את מתגרדת בגלל ההיריון וכל הדברים האלה. היום, אוקיי, אני כבר עוד חודשיים, שנה, 10 חודשים בקיצור, אחרי ההיריון שלי, ואני ממשיכה להתגרד, רק שהפעם זה לא גירודים מההיריון, זה סוג של אלרגיה שהתפתחה לי משהו בגוף שלי, לא יודעת מה הקטע, אוקיי? אני עושה את הבדיקות שלי. בכל אופן, אז אני עושה את הבדיקות שלי. למה חשוב לי להגיד לכם את זה, אוקיי? כי ניסיתי, הביאו לי סטרואידים, חזר לי. עשו לי זריקות, חזר לי. הביאו לי את הכדורים שמכיר וסובל מאלרגיות או משהו, טלפסט. וואלה, עבר לי לאותה תקופה, חזר לי. 15 יום אחרי, ביום שסיימתי את הטלפסט, 24 שעות אחרי זה, חזרו לי הגירודים. בקיצור, סיוט, סיוט, סיוט. אתם לא יודעים מה זה לשבת ולהתגרד, לקבל התקף כזה. זה פשוט נוראי, ואת לא יודעת ממה זה. עד שתעשית הבדיקות כמו שצריך, ורופאים פה בישראל, אתם יודעים, לוקח זמן. בכל אופן, אז הייתי אצל תניתה, כמובן תניתה פבר, היא המנטורית שלי, היא המאמנת שלי, איתה אני עושה הכל, אני שרופה עלייך תניתה. יש את זה? הנה, רזיטול, T300. T300, אוקיי? תקשיבו, זה עשוי משמנים, תמצית צמחים בתוספת שמנים, אתרים, טבעי לחלוטין. תקשיבו, אני מתיזה בפה, לחיצה, מגרד לי, אני מתיזה, אני נשבעת לכם, 10 שניות. 10 שניות, אני לא מתגרדת במהלך התקף. זה מטורף לדעת ש... תקשיבי, תנית את גאון, באמת. אני מאוד ממליצה על זה. אני שולחת את זה כי אני יודעת שיש אנשים שלא מאמינים. ואני שולחת את זה כי תנית מגיע לך, וכשמגיע, מגיע. והרזיטול פשוט מציל אותי עם הגירודים ועם הכל. אז חזרתי לתאמן אצל תנית, חזרתי לתזונה שלי, לאט לאט אני אחזור לעצמי בגוף שלי, אני עושה את הבדיקות שלי, אבל זה... דבר שנמצא אצלי בתיק, הנה אני באוטו, וזה פה בתיק, בתיק. למה? כי אני יודעת שאני עוד מעט מתיזה לעצמי בפה, זה עוזר לי פלאים, עזבו שזה עוצר את התיאבון, עוצר תיאבון מספר 1, אבל באמת שהוא עושה.